קבלו את הקומיקאי אדיר מילר. תודה. אתם יודעים, הרבה דובר על ההבדל בין בנים לבנות, ואני עליתי על זה שההבדל הזה מתחיל כבר בבית ספר. תזכרו למשל במשחקים בבית ספר. לא, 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 בנים היו משחקים נורמליים, כדורסל, כדורגל, סטנגה. לבנות היו משחקים פגרים כאלה. אתה רואה, 80 בנות שעה לחבל. סוסים דוהרים, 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 סוסים דוהרים. לאן הם דוהרים? לאן? הייתה נוחה בכיתה, נשבע לכם, נכנסה למשחק, חזרה לכיתה ככה. ראה את המשחק הזה, גומי? איזה משחק גאוני. שתי פוסטמות עודות על גומי, ומפרטות כל שלב. חמישי, שישי, גרון, נחיר. עכשיו, היו את הבנות המסכנות שלא להם חברות בכלל, הן מסכנות לבד, שיחקו גומי בהפסקה על כיסא. חמישי. היו גם משחקים שהבנות תמיד אהבו לשלב את הבנים, כמו אמת או חובה. זה משחק בכלל מטומטם, כי היה לי אחד בכיתה ססון, הוא לא לקח בפרופורציה את המשחק הזה. תמיד הוא בא למי שעושה לה כזה, אמת או חובה, באמא שלך, אמת או חובה. אמת? אמת שאת רוצה להתאבד? מה זה שאלה הזאת? אני מעדיפה חובה. פתח לה את החלון, חובה אלייך להתאבד. חובה זה... תודה. אבל גם מה שהורג אותי שהבנות גם בצבא, כל הבנות בצבא אותו דבר. אני רואה פה הרבה חיילות. סתם דוגמא, את מתי עשית טירונות? יש לך את התמונה הזאת על העץ? בגלגל! לכל הבנות! ואתם ראיתם איזה שטויות בנות בוחות בטירונות? באמת, לפעמים אתה רואה בחורה בטלפון הציבורי בטירונות שעה ככה. מה קרה, אמא שלך נפטרה? הרבה יותר גרוע. אני וסימה לא אותו חדר. סתם. תודה. גם הכי הרוג אותי אחרי זה שבנות נהיות סטודנטית, כי היום יש כל העניין הזה של המכללות בתל אביב, כל דקה מכללה, וגם למכללות יש שילובים, מקצועות כאלה עם שילובים, אתה לא מבין. אתה רואה הכי טיפשה בכיתה שלך, אתה אומר לה, מה את לומדת? מנהל עסקים, רפואה, קרימינולוגיה, משפטים. ואז אתה מתקיל אותה, איפה את לומדת? ואז אתה רואה כזה, מכללת חמת גדר, מה... גם המכללות הורג אותי, מה נתוני הקבלה של המכללות האלה? אתה נגנב, אתה מתוצא למכללה, סליחה, מה נתוני הקבלה שלכם? יש לך תעודת זהות? מבחינתנו זה אחלה. האמת, אני אישית עכשיו התחלתי ללמוד במכללה למינהל, ועשיתי עכשיו מכינה למתמטיקה, שזה בכלל מקצוע נוראי. למה? זה מקצוע תמיד יצאו לי תשובות להגיוניות, באמת. כאילו, כמה תלמידים יש בכיתה? לי יצא 0.17. פעם הופעתי לפלוגת מג"ב, אחד עושה לי, נו, אז מה הבעיה? הכי סנטי מתמטיקה, את המשוואות הריבועיות, זוכרים אותה? מינוס בי פלוס, אני רואה אחד שם, מה זה בכפל, בכפל. לא זוכרים, מינוס בי פלוס, מינוס חלקי שתי, זה משוואה, אתה יכול לפתור את כל המשוואה, דף שלם. תמיד אתה תגיע לרגע המלחיץ הזה של השורש. חבר'ה, אני לפני שלחצתי שורש, התפללתי שעה. מה אכפת לך? פעם אחת מספר עגול. פעם אחת חמש, לא עוזר, לא עוזר כלום! זה לא עוזר! לא עוזר, אתה לוחץ שורש! אתה לוחץ, באמת זה לא עוזר, אתה לוחץ שורש, המחשב עושה 1.9954721, הכי מלחיץ, אתה לוחץ שורש, המחשב עושה אירו! כאילו אומר לך, אתה דפוק לגמרי, אתה! ויש, שנייה, ויש את השאלות כוכבית, מכירים אותם? למה היא שם? אני רואה שאלה כוכבית, אני מרגיש השאלה מראש אומרת לי כזה, עזור. אין הסיכוי בידינה, עזור. אבל מתמטיקה תמיד מזכיר לי את הרס"ר שלי בטירונות הזולה, אילי היה רס"ר בצבא, כל כך טיפש, אתה לוקח את השכל שעושה במחשב, לוחץ Enter, המחשב עושה לך אסקייפ, אסקייפ. הלו יציאות, יום אחד, באמת יום אחד למדנו כל הבסיס לפסיכומטרי, נכנס כזה הרס"ר עושה לנו, חבר'ה, יש להם חבר'ה פסיכוטמרי, בהצלחה תוציאו 100. יום אחד, תודה. יום אחד באמת הוא אמר לי איך לעדור בגינה, עושה לי מילר בונה, אתה שותה לי שאתה שתיל ככה, חצי בפנים, 13 בבאוס. עכשיו תעשה לי שני מעגלים, מעגל גדול, 360 מעלות, מעגל קטן, 180 מעלות. יום אחד, גם יום אחד הלכתי לקנות פיצה איתו, זאת עם הפיצה עושה לו, לחתוך את הפיצה ל-4 או ל-8, מה אומר לה? אז ויך, תחתכי ל-4, למי יש כוח לאכול 8, מה קרה לך?
לקחתי אותו לסרט, הסרט מתחיל עם האריה הזה. עושה לי, מה זה השטויות? ראיתי את הסרט הזה, כבר מה זה השטויות? אבל לסיום, היציאה הכי מפגרת שהייתה לו, יום אחד הוא אמר לנהג להביא ציוד מחיפה. חוזר הנהג אומר לו, עשיתי תאונת דרכים. הוא אומר לו, איך עשית תאונת דרכים? הוא אומר לו, וואלה, לא יודע, נסעתי לתומי, נכנסה במשאית. מה אומר לו, הדפוק? אני אמרתי לך לנסוע לתומי? אני אמרתי לך לנסוע לחיפה? למה נסעת לתומי? תודה רבה. אדיר מילר, כך גם אתה תרחיב. אדיר מילר מופיע כל יום שישי בצוותא בתל אביב. אדיר מילר, תודה רבה.